מארגני הכנס, תודה רבה ליאיר על ההזמנה. נפל דבר בישראל. בראשון בינואר 2024, בית המשפט העליון הראשונה בתולדות המדינה הכריז על בטלות של תיקון לחוק יסוד בגלל התוכן שלו, בגלל שלמעשה התיקון לחוק היסוד סותר את זהותה החוקתית של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ובדגש על המדינה הדמוקרטית. עכשיו, עד לאותו מועד, השופטים הסתפקו אם יש להם בכלל את הסמכות להפעיל ביקורת שיפוטית על חוקי יסוד. הם כתבו לנו באין ספור פסקי דין, שלמעשה הם בכלל לא בטוחים שיש להם את הסמכות הזאת, כי החוקה היא עדיין בהתהוות, ולמעשה אין לנו פסקת נצחיות מפורשת בחוקה. כלומר, אין לנו בחוקה איזושהי אמירה, חלקים מסוימים מהחוקה לא ניתנים לשינוי. ואז אם הכנסת מנסה לשנות את אותם חלקים, לכאורה בית המשפט אמור לבוא ולהגן על פסקת הנצחיות. והנה בכל זאת, בינואר 2024, מצאו 8 מתוך הרכב של 15 שופטים, שזה הרגע והגיע העת לבטל חוק יסוד במדינת ישראל. עכשיו, ישנו בוודאי רוב גדול יותר של שופטים שמוכן להכיר גם בגבולות על הסמכות המכוננת, 12, אולי לפי ספירה מסוימת, 13 שופטים מוכנים להכיר שהכנסת מוגבלת, גם כשהיא פועלת כרשות מכוננת, והיא מוגבלת כך שהיא לא יכולה לשלול את הזהות החוקתית של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ואותם שופטים גם סבורים שיש סמכות ביקורת שיפוטית לבית משפט לבטל חוקי יסוד, אבל הם לא חשבו שהגיע הרגע, כלומר 4 שופטים, לא חשבו שהגיע הרגע לעשות שימוש בסמכות הזאת. ומה שאני רוצה לעשות היום זה להתמקד בוויכוח ההיסטורי בתוך פסק הדין לגבי עילת הסבירות. כי יש שם ויכוח שמשתרע על פני עשרות עמודים, והוא ויכוח מעניין, אנחנו כנס של משפט והיסטוריה, ומעניין אותי לשאול את השאלה האם באמת ההיסטוריה עושה פה משפט. האם באמת ההיסטוריה הכריעה את פסק הדין פה? או שמה הוויכוח ההיסטורי בעצם הוא רק חזות לוויכוח אחר שאמור להתנהל במישור אחר, במישור של אסטרטגיה שיפוטית, במישור של מי נושא באשם למהפכת הנגד השיפוטית שראינו בשנה האחרונה בישראל. אז בעצם התיקון שאנחנו מדברים עליו, התיקון לחוק היסוד, הוא תיקון מספר 3 לחוק יסוד השפיטה. הוא תיקון שבא ואומר שבית משפט, כל בית משפט, לא ידון בסבירות של החלטות ממשלה ואו שרים. ודברי ההסבר לתיקון, שניסח אותם דוקטור גור בליי, היועץ המשפטי לוועדת חוקה, חוק ומשפט, ואני מדגישה את זה כי לסיפור הזה יש סיפור נלווה שאין לי את הזמן לספר היום, ויש חשיבות לעובדה שדברי ההסבר נוסחו על ידי דוקטור בליי. אז דברי ההסבר בעצם באים ואומרים, התיקון לחוק היסוד הוא בעצם איזושהי תגובה לפסק הדין הלכת דפי זהב, ובעצם מבחינת הכנסת, מי שאמור לערוך את האיזונים זה הרשות, הרשויות הנבחרות ולא בית המשפט. אוקיי. למעשה כשאנחנו קוראים את דעת הרוב בפסק הדין הסבירות בהלכה החשובה הזאת, אנחנו רואים שבעצם מבחינת השופטים הם רואים בהלכת דפי זהב הלכה אבולוציונית, הלכה שלא חידשה הרבה במשפט הישראלי. בואו נזכיר לכם מה זה הלכת דפי זהב. השופט ברק, שאני זכיתי להיות מתמחה שלו, מבחינה זאת מורי ורבי, אבל השופט ברק מתמנה ב-1978 לבית המשפט העליון. ב-1980 הוא כותב כבר את פסק הדין שנחשב פסק הדין פורץ הדרך המשמעותי הראשון שלו, וזו הלכת דפי זהב. והוא בעצם בהלכת דפי זהב בא ואומר לנו, תראו, קודם כל הלכת הסבירות זו עילה עצמאית להתערבות בשיקול דעת מנהלי. ומהי אותה הלכת הסבירות? מהי אותה עילת הסבירות? עילת הסבירות בעצם באה ואומרת שבית המשפט יבוא ויבחן את שיקול הדעת של הרשות המנהלית, ויבחן האם באמת הרשות המנהלית לקחה בחשבון את כל השיקולים הרלוונטיים, וגם נתנה משקל ראוי
לכל השיקולים הרלוונטיים. כי אם אחד מהשניים לא קורה, יש מקום להתערבותו של בית המשפט. אז אומרים לנו השופטים, שופטי הרוב, בהלכת הסבירות, תראו, זה רק אבולוציה, אין פה שום דבר חדש בהלכה הזאת. בעצם השופט ברק ידע לתת רטוריקה טובה לפרקטיקה שהתקיימה עוד לפני הלכת דפי זהב. ואומרים לנו השופטים, אוקיי, אם ככה, אז בעצם לא היה לנו עולם היסטורי שונה גם לפני הלכת דפי זהב, ואין לנו ברירה אלא לפרש את ביטול היכולת של בית המשפט להפעיל ביקורת שיפוטית על סבירות הממשלה ושריה, כמבטא, על ההוראה הזו בחוק היסוד בעצם מבטלת את היכולת של בית משפט גם לבחון סבירות שיקול הדעת במובן של איזונים, נכון? זה דפי זהב, אבל גם זה מבטל את היכולת לבחון סבירות במובן של מופרכות. כלומר, גם אם אנחנו ניתקל בהחלטה של ממשלה או שרים שהיא כל כך מופרכת, שאף רשות מנהלית לא הייתה מקבלת כזו החלטה, כן? זה מופרך. גם המצב הזה לא נוכל להתערב. והרי אז ברור לכם שזה בעצם כבר לא חוקי. כי הרי אם זה כל כך מופרך, ברור שהכנסת לא התכוונה לתת לרשות המנהלית לקבל החלטות מופרכות. אוקיי, אז אם מבחינה היסטורית אי אפשר לבטל, אי אפשר להפריד בין סבירות איזונית, הלכת דפי זהב, לבין סבירות שהיא לא איזונית, סבירות במובן של מופרכות, כי תמיד הם היו כרוכות ביחד. אז בעצם אין לנו ברירה אלא לבטל את התיקון לחוק היסוד. אוקיי, שופטי המיעוט באים ואומרים לנו, לא, הלכת דפי זהב היא בעצם הלכה מהפכנית, היא לא אבולוציה, כמו שאומרים שופטי הרוב, היא הלכה רבולוציונית. מה שהיה לפני דפי זהב ומה שאחרי זה לא אותו דבר. לפני דפי זהב בעצם הלכת הסבירות לא עמדה כעילה עצמאית, היא לא הייתה עילה מרכזית, העיקר שבה לא היה איזונים אלא מופרכות, היא תפיסה שונה, ולכן מבחינה היסטורית כן אפשר לחזור לעולם לפני דפי זהב. נכון, זה לא עולם אולי הכי מוצלח, היינו אולי מעדיפים להישאר בעולם החדש, אבל אוקיי, אבל זה לא מצדיק לבטל חוק יסוד. אנחנו חושבים שאפשר לתת פרשנות מצמצמת לתיקון לחוק יסוד השפיטה, ולכן אנחנו משאירים את חוק היסוד תקף. אוקיי, אני קוראת את פסק הדין, אני קוראת עשרות עמודים של היסטוריה, אני אומרת לזה רק אלא ממתי היסטוריה עושה משפט במדינת ישראל, כאילו, אנחנו בעולם האמריקאי של איזו תפיסה אוריג'ינליסטית, כמו חלק מהשופטים האמריקאים, כלומר תעזבו אותי, עכשיו אני מתנתקת, לא מעניין אותי דפי זהב, לא דפי זהב, יש לי חוק, יש לי חוק יסוד, אני צריכה לפרש, אוקיי, אני יכולה לעשות פרשנות מצמצמת, פרשנות מורחבת, בלי קשר להיסטוריה, מה קורה פה? אוקיי, אז אפשר לבוא ולקנות את ההסבר של השופטים. מה השופטים אומרים לנו? תראו, נכון, אנחנו לא אוריג'ינליסטים, אנחנו עושים פרשנות תכליתית. יש לנו טקסט, נכון? הטקסט בא ואומר, בית משפט לא ידון בסבירות של ההחלטה של ממשלה ושרים. זה לכאורה יכול להציע או פרשנות מצמצמת או מרחיבה, אוקיי. אבל אם אנחנו מסתכלים על התכלית הסובייקטיבית, מה התכוונה הכנסת? אומרים שופטי המיעוט, תסתכלו על דברי הסבר, זו תגובה לדפי זהב. אז זה קריטי להבין מה זה דפי זהב. יש עולם לפני דפי זהב? אין עולם לפני דפי זהב. אז זה חשוב. אומרים שופטי הרוב, תראו, אתם מפספסים פה. אם אתם תקראו את דיוני הכנסת, ברור לגמרי שהם התכוונו לבטל סבירות מכל וכל. כי היועצים המשפטיים של הוועדה באו ואמרו, תשאירו מופרכות, תבטלו רק איזונים. והכנסת סרבה. אבל גם לשיטת המיעוט, כן? גם לשיטת אלה שסבורים שהדברי ההסבר חשובים והם מכריעים, אז בעצם אי אפשר לחזור לעולם לפני דפי זהב. ואני עדיין לא משתכנעת. כי בעצם מה אומרים לנו השופטים? אומרים לנו שופטי הרוב, תקשיבו, ההיסטוריה פה כל כך קריטית, שהיא עוצרת אותנו מלעבור לשלב הבא בפרשנות התכליתית. מה השלב הבא בפרשנות התכליתית? תכלית אובייקטיבית. מסתכלים על ערכי היסוד של השיטה. עכשיו, שופטי הרוב חושבים שההיסטוריה כל כך קריטית שהיא לא עבירה, אני לא מגיעה לתכלית האובייקטיבית. ולכן אני צריך להכריז, אני בית המשפט צריך להכריז על התיקון לחוק היסוד כלא תקף, כי אם אני אנסה להשתמש בתכלית אובייקטיבית ואני אציל את החוק יסוד מאי חוקתיות, אז בעצם אנחנו נתערב יותר בפעולה של הכנסת מאשר לבטל חוק יסוד. דרמה! כי רק לפני שנתיים,
21, אני קוראת פרשת חסון, חוק יסוד על ישראל, מדינת הלאום של העם היהודי, ואני רואה שכל מה שהשופטים עושים, וזה בהובלה של הנשיאה חיות, זה להתרכז על תכלית אובייקטיבית. הרי אם הם היו אחראים לתכלית הסובייקטיבית, הם היו, היה להם קשה להתמודד עם השוויון. כלומר, התעלמו כמעט לחלוטין מהתכלית הסובייקטיבית, התמקדו בתכלית האובייקטיבית והצילו את חוק היסוד מחוקתיות, אמרו אפילו פרשנות מקיימת. מה קורה פה בתוך שנתיים? אוקיי, אז אנחנו כולנו יודעים מה קורה פה בתוך שנתיים, כי חלק גדול מאיתנו היה ברחובות ובבלפור ובהתנגדות למהפכת הנגד השיפוטית. אבל מה קורה פה מבחינת פסק הדין? ואני רוצה להציע שהוויכוח ההיסטורי הזה הוא על פניו ויכוח שחשוב, זה מה שהשופטים מנסים למכור לנו, שהוויכוח הוא חשוב בשביל הפרשנות התכליתית הסובייקטיבית, אבל הסיפור הוא אחר לגמרי. השופטים מתווכחים על מי אחראי למהפכת הנגד החוקתית. ובעצם מה אומרים לנו שופטי הרוב? שופטי הרוב באים ואומרים לנו, תשמעו, זה נכון שהממשלה 37 באה ואומרת, היה עולם אחר לפני 1980, הייתה הפרדת רשויות אחרת, היו איזונים ובלמים אחרים, אנחנו רוצים לחזור לעולם הישן הזה, לעולם לפני המהפכות של השופט ברק. אומרת דעת הרוב, זה הנרטיב אולי של הממשלה. כן, הרוב לא אומר את זה במפורש, זה מה שאני טוענת שהרוב בעצם המשתמע אומר. הרוב בעצם בא ואומר, תקשיבו, אנחנו לא קונים את הנרטיב הזה. לא היה עולם כזה לפני 1980. מקום המדינה, השופטי הרוב חוזרים לפרשת כל העם. פרשת כל העם, נשיא אדונת ב-1950, כשהוא מורה לעיתון לפתוח, כשהוא מורה לשר הפנים לפתוח חזרה את העיתון, השופטי הרוב אומרים, זה בעצם סבירות איזונית. מה אומר הנשיא אדונת? השר הפנים לא איזן כראוי בין חופש הביטוי לבין שלום הציבור. נכון? אז אם טוענים זה כבר משנות ה-50, אין אקטיביזם שבית המשפט היום שהוא חדש. אקטיביזם קיים מקום המדינה. ולכן אנחנו לא אחראים, אנחנו בית משפט לא אחראים למהפכת הנגד השיפוטית. למעשה אנחנו לא יכולים לדמיין דמוקרטיה בישראל שהיא לא כוללת סבירות איזונית. שופטי המיעוט אומרים משהו אחר. לא, רק רגע. אנחנו כן מקבלים חלק מהנרטיב של הממשלה. אנחנו מקבלים את זה ש-1980 הייתה נקודת מפנה, שהייתה פה מהפכה, מהפכה שיפוטית, שלפני כן היה עולם אחר, לא עולם כולל סבירות איזונית. עכשיו, איזה סימוכין יש לי כדי לתמוך את הטענה שלי על הפרשנות של פסק הדין? אם אנחנו מסתכלים על המסגור של השופטים, למה הם מגיבים? אנחנו רואים שדעת הרוב, נקודת ההתייחסות שלה, זה מהפכת הנגד השיפוטית של 2023. הם נכנסים לפרטים. תשמעו, זה מה שיריב לוין אמר, וזה מה שרוטמן אמר, ואלה התוכניות הגדולות של הממשלה. עכשיו, הם אומרים, זה לא משפיע עלינו. זה לא משפיע עלינו, כי אסור לנו. למה אסור לנו? כי זה עדיין לא חקיקה. זה עדיין לא אומץ. זה רק תוכניות, אולי זה לא יתקיים. אסור לקחת את זה בחשבון לצוף פסק הדין. אבל הם מפרטים את זה שם, אוקיי? לעומת זאת, וזו התגובה, וזה חלק מנקודת היחס שלהם, וזה, במסגרת זו, גם יש את התיקון על חוק יסוד השפיטה. לעומת זאת המיעוט, לא, אצלו המסגור הרבה יותר מצומצם. אצלו המסגור, תראו, יש מחלוקת רבת שנים, באקדמיה, בבית המשפט, בכנסת, לגבי הסבירות. יש דעת רוב ויש דעת מיעוט. יש כאלה שסבורים, סבירות איזונית רחבה זה טובה, זה דבר טוב, ויש כאלה שסבורים, לא, זה דבר איום ונורא. בית המשפט מחליף את שיקול דעת הרשויות המנהליות בשיקול דעת שלו, וזה חריגה מסמכות, ויכוח לגיטימי, אומר דעת המיעוט. ואז מה בסך הכל עשתה הכנסת עכשיו? הכנסת פשוט הפכה את דעת המיעוט בפסיקה לדעת רוב באמצעות חוק יסוד. וזה לגמרי לגיטימי. שאני אגיד לכם דוגמה שלא מביאים בפסק הדין, אבל למשל, פסק דין תנועת לאור המפורסם, ברק בדעת מיעוט, והכנסת, בתיקון לחוק יסוד, הופכת את זה לדעת רוב, כאילו לחלק מהחוק, ואף אחד לא חשב שזה לא בסדר. אוקיי, אז אני חושבת שקודם כל צריך להבין את הוויכוח הזה בפריימינג הזה של נטילת אחריות. אבל לא פחות חשוב, זו אסטרטגיה שיפוטית. אבל יש פה גם ויכוח על אסטרטגיה שיפוטית. כשבעצם דעת הרוב, מבחינתה, זה בעצם צריך לעצור את המהפכת הנגד השיפוטית כבר בשלב הראשון. כבר עכשיו. עכשיו, איך רואים את זה? בעצם רואים את זה בניסוח שחלק מהשופטים. הם באים ואומרים, תקשיבו, דמוקרטיות מתות בסתר, לאט, בצעדים, זה לא קורה בבת אחת בבום. צריך לעצור את המהפכת
אנחנו רואים שמרגישים, זה עכשיו, מיד, זה אסטרטגיה השיפוטית הנכונה, זה לא לשתף פעולה, לא לאפשר לשום התחלה אפילו לתפוס תאוצה. ויכול להיות שחלק מהם בעצם גם לוקח בחשבון, הנה יש לנו נשיאה בדימוס כבר שכותבת פסק דין, נכון? יש לנו השופטת ברון שפורשת, זה הזמן, אין זמן אחר. וחלק מ... ודרך אגב, גם זה יש התייחסויות בפסק הדין, כי בעצם השופטים הם אומרים, דורק הזמן לתת את פסק הדין, אין לנו זמן, אי אפשר לדחות את פסק הדין עוד, למרות המלחמה. למה אי אפשר לדחות עוד? כי הנשיאה פורשת, זה על... on the mind of the judges. אבל דעת המיעוט שונה לגמרי. דעת המיעוט בעצם באה ואומרת, אנחנו מוכנים לשתף פעולה עד מידה מסוימת. עכשיו, איך אנחנו רואים את זה? אנחנו רואים שחלק מדעת המיעוט בעצם באה ואומרת, תקשיבו. אוקיי, אפילו אם אתם מבטלים את חוק יסוד השפיטה, קחו על עצמכם להיות מרוסנים. הרי גם אתם דעת הרוב בעצם חושבים שאילו היה אפשר לעשות פרשנות מצמצמת, לא היה צריך לבטל את חוק היסוד. אוקיי, אז בדרך פרשנית, בואו תצמצמו. בואו תעשו עכשיו סבירות במובן רק של מופרכות על החלטות ממשלה ושריה. אז אנחנו רואים שהם מוכנים לשתף פעולה. כלומר, אם בעבר סבירות במובן מצומצם יותר, זו הייתה שאלה של מה נכון מבחינה שיפוטית, כאילו מבחינה אידיאולוגית שיפוטית, עכשיו זה גם מה נכון מבחינת אסטרטגיה שיפוטית כדי לצמצם מתח בין הרשויות. והמתח והסיפור הזה ימשיך מעבר לפסק הדין בעיניי. כלומר, אנחנו נראה מצב שלמרות שבית המשפט ביטל את התיקון מספר 3 לחוק יסוד השפיטה, שופטים שנמנו על השמונה, על השבעה, על המיעוט, ימשיכו וינסו לצמצם את הסבירות הפעם דרך פסיקה כדי לצמצם מתח בין הרשויות כחלק מתפיסה שזה שיקול לגיטימי של בית משפט בהלכות קאמון לאו לקחת בחשבון גם את המתח בין הרשויות ואמון הציבור. אבל אל תטעו במיעוט, המיעוט הוא לא פריון. חלק מאותו מיעוט, שבעה שופטים, ארבעה מתוכם באו ואמרו את הדבר הבא: אל תנסו אותנו, אנחנו בחלק מהרוב 12 שופטים שבאנו ואמרנו, אבל יש גבולות, יש לנו סמכות ביקורת שיפוטית, ולכן חלק מהם גם אומר, תקשיבו, תנסו לבטל את הלכת בנק המזרחי, תנסו לבטל מידתיות, תנסו לבטל בכלל פיקוח שיפוטי על, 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 על המשפט המנהלי, אנחנו נהיה שם, אבל אנחנו נעצור את זה ונגיד שזה תיקון חוקתי שאיננו חוקתי. אז אני מסכמת, יש ויכוח היסטורי מרתק בפסק הדין על הסבירות, הוא ויכוח שמזכיר קצת את בנק המזרחי, שגם שם יש ויכוח היסטורי מאוד משמעותי על האם באמת מה קרה בדיוק בחקיקת חוקי היסוד. ולמרות שזה נראה כאילו הוויכוח ההיסטורי הזה חשוב בשביל תכלית סובייקטיבית, לדעתי שם לא המשחק הגדול. ממש לא שם, אלא הסיפור האמיתי זה ויכוח בין השופטים, האם אנחנו מוכנים לקחת חלק באשם על מהפכת הנגד השיפוטית, ומה האסטרטגיה השיפוטית הנכונה להתמודד עם זה, לקחת חלק ולנסות לצמצם את המתח, גם אם לא מחייבים אותנו, או לא, לעצור, אף לא שאל. תודה רבה.